כל חברה או כל גוף עסקי שמעוניין לגייס כספים מחוסכים, ולא משנה מה כמות הכספים שהוא רוצה לגייס, אסור לו לפנות באופן גורף ליותר מ-35 ניצאים ללא תשקיף. כלומר, אם יש פה איזו חברה שרוצה לגייס כסף, והיא מעוניינת לפנות לציבור ולשכנע את הציבור או לבקש מהגופים שיתנו לה הלוואות או שישקיעו אצלה במניות, היא לא יכולה לעשות את זה כיוון שהיא חייבת תשקיף הנפקה. אז כל פעילות של גיוס כסף שבמקור הפנייה נעשית אל יותר מ-35 ניצאים, תחייב תשקיף הנפקה. תשקיף הנפקה זהו למעשה מסמך משפטי שמתאר את פעילותה של החברה, שמתאר את הדוחות הכספיים של החברה, שמתאר את הסיכונים, את כל ההיסטוריה. למעשה, המבנה של ההנפקה הוא נקבע על ידי רשות ניירות ערך, ולא כל אחד יכול להכין תשקיף הנפקה. יש משרדי עורכי דין ומשרדי רואי חשבון שמכירים ויודעים איך להכין תשקיף הנפקה, וכל חברה שמעוניינת לגייס כספים, אז היא תהיה חייבת לנצל את הכישורים של הפעילים שמבינים איך להכין את תשקיף ההנפקה. אז שוב, מי שפונה אל יותר מ-35 ניצאים, הוא חייב בתשקיף הנפקה. תשקיף הנפקה מוגש לאישורה של רשות ניירות ערך, ורק לאחר שהרשות מאשרת את תשקיף ההנפקה, ניתן יהיה לפנות לגופים ולבקש לגייס כסף או לבצע את תהליך ההנפקה. בדרך כלל, כשמתחילה חברה לבצע תהליך של גיוס כסף, אז היא משתמשת בשירותים של חתם ניירות ערך, שמסייע לחברה להכין את תשקיף ההנפקה, שמפנה את החברה לגופים הרלוונטיים, שהוא עומד לצידה של החברה בהגשת התשקיף. מי שחותם על תשקיף ההנפקה, אלה למעשה הדירקטורים של החברה המגייסת, כיוון שהם אלה שמוסרים את המידע, והם אלה שאמונים על אמיתות המידע שנמצא בתשקיף. יש שני דברים חשובים שתשקיף הנפקה חייב לכלול. אחד, הוא חייב לכלול כל מידע רלוונטי שיכול להשפיע על החלטתו של החוסך, האם להשקיע או לא להשקיע. ודבר שני, שהוא חשוב מאוד, אסור שיהיה פרט מטעה בתשקיף הנפקה. כי אם יהיה פרט מטעה או יהיו שקרים, זו עבירה פלילית, ולכן תשקיף ההנפקה אמור לתת את המענה של גילוי נאות על פעילותה של החברה.